מרד בר כוכבא, סיפור ל"ג בעומר, כתבה ריקי זקן. בימים ההם האימפריה הרומית שלטה בישראל. הם דרשו להחריב את ירושלים ולבנות במקומה עיר אלילים. הם רצו למחוק את הדת היהודית. אסרו על היהודים לקיים מצוות ולהתפלל. אסרו לשמור את השבת. אסרו לערוך ברית מילה. אסרו ללמוד תורה. ליהודים היה רע, היהודים לא הסכימו לרוע הגזרה, והתחיל מרד. בראש המרד עמד איש גיבור וחזק, שמעון בר כוכבא. הארץ הפכה לשדה קרב, נשפכו הרבה דמים במלחמה בין הרומאים כנגד המורדים. במרד בר כוכבא מתו 24,000 תלמידיו של רבי עקיבא, מפני שלא נהגו בכבוד זה לזה. מות תלמידיו היה במהלך ימי העומר, על כן ימים אלו ימי אבל, בהם אסור לשמוח ואסור להסתפר. רבי עקיבא התחיל ללמוד תורה בגיל 40 והפך לגדול חכמי ישראל. רבי עקיבא היה איש האהבה, אמר מעשה אלוהים תמיד לטובה, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. רבי עקיבא תמך במרד וראה שבר כוכבא ינהיג ויגאל את ישראל. רבי שמעון בר יוחאי היה תלמיד חכם של רבי עקיבא. כאשר התגלה לרומאים שהוא לומד תורה בסתר, הוא נאלץ להסתתר. רבי שמעון בר יוחאי ברח עם בנו אל עזר, והם חיו במערה 12 שנים, שלצד המערה רק נחל אחד זורם ועץ חרובים.
12 שנים במערה הם רק ישבו ולמדו תורה, עד שהגיע אליהו הנביא ובישר שהמלחמה נגמרה. רבי שמעון בר יוחאי גילה את סודות הזוהר וסודות הקבלה. התורה נמשלה לאש, הזוהר קרינתו של אור. בלג בעומר מדליקים מדורות המאירות כמו נרות, נרות נשמה גדולים אשר אל השמיים עולים. ואהבת לרעך כמוך, כתבה ריקי זקן. ואהבת לרעך כמוך, כך אמרו חכמים, עם חברים עושים דברים שאוהבים. כפי שאינך אוהב את עצמך, כך תאהב חבר ותהיו קרובים יותר. מה ששנו עליך אל תעשה לחבריך, כך אמרו חכמים. מה שאינך רוצה שיעשו לך אל תעשה לאחרים. כפי שאינך נעים ונחמד, כך יהיה חבר ליד. לא משאירים חבר בצד, תוכלו להצליח עוד חבר להרוויח. אל תלבין פני חברך ברבים, אפילו אם רבים חבר לא מעליבים.
יהי כבוד חברך, חביב עליך, כשלך. כך אמרו חכמים. חברים מחבבים, מכבדים ומקשיבים. חברים אוהבים. למד ג' בעומר, ל"ג בעומר, כתבה ריקי זקן. חמישים ימים לעומר, נספורה, עד חג מתן תורה, ל"ג בעומר, הוא היום ה-33 לספירה. למד ועוד גימל הם לג, יום למד גימל הוא יום של חג. המספר של למד הוא 30, המספר של גימל הוא 3. למד ועוד גימל 30 ועוד 3. לחשב, כל אחד יוכל. התוצאה היא 33. זה קל. למד ועוד ג' הם לג. לג בעומר. הוא יום של חג.